עץ של תפוזים. צריך לקחת את הגרעין שאתה רוצה לנטוע בשבילו עץ. אתה רוצה לנטוע עץ של תפוחים, אתה צריך לקחת גרעיני תפוחים. אתה רוצה לקחת ושיפרח שם עץ של תפוזים, אתה צריך לקחת גרעינים של התפוזים. בעצם כל יש עץ שאתם מוצאים לנטוע, אתם חייבים לקחת את הגרעין הנכון ולנטוע את הגרעין הנכון. אם אתם לא תשימו את הגרעין הנכון לפרוח שם, לא יפרח שם מה שאתם רוצים. בעצם זה החיים שלנו. לפעמים אנחנו לא שמים לב, אבל אם אנחנו מדברים בצורה שלילית, כל מה שאנחנו נטעה בחיים שלנו, מה שיפרח זה הכל שלילי, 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 שלילי. אם אנחנו רוצים לנטוע את החיים שלנו גרעינים של חיובי, חיים יפים, אנחנו צריכים כל הזמן לדבר. הדיבור שלנו חייב להיות חיובי, דיבור יפה, דיבור טוב. תזכרו, כל מה שאנחנו בעצם רוצים לנטוע בחיים, אנחנו יש לנו את הכוח לעשות את הנטייה הזאת. אם אנחנו מדברים שלילי, זה נוטע בראש שלנו להיות שלילי, נסתכל על השלילי. אנחנו רוצים לנטוע אצלנו שיפרח את החיוביות, אנחנו חייבים לדבר חיובי, וזה מה שיגדל. חיובי, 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 חיובי. תזכרו את זה, מה זה יפה? שבעצם, אם אתה רוצה לנטוע את העץ שלך, את העץ היפה שלך, שיהיה לך פירות יפים, אתם, אנחנו, יש לנו את הכוח לנטוע את הגרעינים הנכונים, ובשביל שיפרח פשוט פירות יפים וטובים.